רבותיי, צריכים לדעת שכשאני נותן כביכול, אתה יכול לתת לקדוש ברוך הוא משהו? מה יכול לתת לו? אם תצדק, מה תיתן לו? אנשים חושבים, אני עושה בשביל הקדוש ברוך הוא מצווה. תודה רבה לך. מה זה? הקדוש ברוך הוא לא מסתדר בלעדיך. הקדוש ברוך הוא לא צריך לא אותך, ולא עוד מיליון כמוך, ולא את כל העולם כולו, כולם לפניו כפילו לא כגרגר אבק. כולם אפס, ויראו אותו כל אפסי הארץ, מלא אפסים. אין כלום. כשאתה עושה, אתה עושה לעצמך. הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם כדי ש... בגלל שחלילה הוא בעל חיסרון. לכאורה כל אחד יכול לשאול אותי, למה כשהוא ברא את העולם? כשאדם עושה משהו, הוא עושה את זה בגלל שיש לו איזה חוסר. הקדוש ברוך הוא לא בעל חיסרון. תצלבו ברא את העולם. הוא היה צריך משהו? צריך זה חסר. כל המילה צריך זה חסר. אז אם כשהוא ברא את העולם, חלילה הוא בעל חיסרון? לא! הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, ובהיות מדרך הטוב להטיב, ולא היה לו למי להטיב, אז הוא ברא את העולם שיהיה לו למי לתת את אותה טובה. אז כשאדם עושה מצוות, הוא לא עושה טובה למי שאמר בעולם, אלא גומל נפשו איש חסד. גמלת לעצמך, עשית חסד, עשית לעצמך. עשית תפילין, עשית לעצמך. הלמדת תורה, עשית לעצמך. מה שיש לך בעולם, תדע לך, בסוד הברכה וההצלחה של האדם זה. ברגע שהוא באמת מבין שאני כלום במערכת, ואת הכל עושה מי שאמר והיה העולם. פעם הרב יוספי, השם ישמור אותו, יהודי צדיק. אדם תלמיד חכם וירא שמיים אמיתי. האדם הזה, רבותיי, אמר פעם ככה. אני רוצה להגיד לכם שאני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא עוזר. הוא לא עוזר. יודעים כל האנשים שסתובבים ואומרים איזה רב זה. אני אומר לכם שהוא לא עוזר. הוא לא עוזר. אני אומר לכם, הוא לא עוזר. הוא לא עוזר, הוא עושה את הכל. עוזר? הכל הוא עושה. גם מה שאתה חושב שאתה עושה, זה לא אתה עושה. אנחנו יכולים לעשות משהו? מישהו מאיתנו רבותיי יכול להזיז אצבע, אם לא הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח להזיז את האצבע, וכוח מי ינידך? מי מזיז לך את האצבעות? אתה מתפלל. מי נותן ללשון שלך לזוז שתתפללת? אתה לומד תורה, מי נותן לך שכל להבין את התורה? המדרש אומר על הפסוק, מי הקדימני ואשלם. שומעים מילים? מי הקדימני? והשלם. יכול הקדוש ברוך הוא לבוא לאדם ולהגיד לו, חבוב, אני לא חייב לך כלום. אתה לא מקבל שום דבר. למה? מי קדימני והשלם? אם הקדמת אותי, אשלם לך. מה, מה אתה רוצה? ריבונו של העולם, אני הנחתי תפילין. יופי. מי נתן לך יד שתניח עליה תפילין? אתה. ומי שם לך ראש? למרות שיש לך קלבסה למעלה. מי שם לך את זה? גם אתה. יופי. אז גם היד שלי, ומי הביא לך תפילין? גם אני. איפה אתה בתמונה? הביתה.